תיק ביטן, חבר הכנסת דוד ביטן והמשטרה סיכמו רשימת המתנות לחתונת הבת תועבר למשטרה, אבל כתבנו למשטרה רועי ינובסקי בלי שמות. נכון, זה סיכום עקרוני שהושג כרגע אחרי שהמשטרה עדיין לא נהנתה לבקשתו של ביטן לבקש איזשהו צו איסור פרסום על המסמך הזה. רשימת המתנות תועבר למשטרה, אבל זה יהיה רק המספרים, אבל בלי השמות הם יימחקו, והיה והמשטרה תרצה לחשוף את אחד השמות, היא תצטרך לפנות לביטן, אם הוא ירצה הוא יעשה זאת, אם לא זה יכול להתגלגל לבית משפט, וצריך לזכור שיש לו חסינות. נקודה נוספת, כפי שפרסמנו הערב, המשטרה מבקשת להרחיק את ראש עיריית ראשון לציון דוב צור, הוא סגניו מהעירייה, לארבעה חודשים נוספים, תקופה משמעותית מאוד, השלכות קריטיות, בטח ובטח כשמדובר בשנת בחירות. רק בתיקים שהיה להם חשדות מבוססים, ביקשו הרחקה בסדר גודל כזה. צור מתנגד לכך, הוא הולך למאבק משפטי. דיון מתקיים כבר ביום חמישי בבית המשפט השלום בראשון לציון. תודה רבה לך רועי על הדברים.